נורמלית כאילו? מה, את רצינית? אתה רוצה לשמור על זכות השתיקה, כל מה שאתה הולך להגיד הולך לשמש כנגדך בבית משפט. על מה ולמה אבל? כל מה שאתה הולך להגיד ישמש כנגדך בבית משפט. רגע, זה כואב. זה כואב לך, כן? זה כואב לך? עוד שנייה אני מציעה לך את הטיזר, נראה מה זה כואב. מה טיזר? על וינקר? מה יש לה? שקט. רגע. לא לענות לי, אמרתי שקט. סתום, לשכב, סתום, לא לענות. לא לענות לשוטרת. סליחה, אדוני, טעות בזיהוי. סליחה, תגיד, מה? אתה רציני כאילו? מה? אתה משוחרר. מה זה השכונה הזאתי? טעות בזיהוי אומרים, חסה, סוד, אתה מתווכח עוד תגיד תודות וסתר. יום טוב, לא לענות לי, יום טוב. מתווכח עם המשטרה. חוצפן זה, לא כמו הזקנה ממקודם. אבל אני הייתי בסדר, נכון גברי? כן. מה, אתה נראה לי כאילו לא משהו. יש לך ספקות? לא, מה פתאום, הכל בסדר. אני משתפרת, מה זה יותר טוב ממקודם. בטח. עבדתי על זה. כל הכבוד. חשבתי בין לבין. בסדר, יום. יש שוטר בשדרות. איפה יש לך ימים אני לא עומד בלחץ? בכללי, אם אתה שואל אותי, אני מתחיל את היום שלי ב9 בקפה של מזל. משם אני קופץ רגע לרוב למלות איזה טופס של ווינר. ואחר כך צמוד עליו יש את איציק פלאפל. איזה פלאפל? אלוהים ישמור. סוזוקי, תעצרי בצד. סוזוקי, את, כן, תעצרי בצד. אני אומר לך, תעצרי בצד. מה קורה? סבבה? תגידי, למה שאני קורא לך סוזוקי, תעצרי בצד, את לא עוצרת בצד? זאת מזדה. כי? זאת מזדה. הבנתי. רישיונות. תכין של האוטו, בבקשה. מה שלך, הכל בסדר? יואו. מה? בסדר? כן. תמונה יפה. סי. יום טוב. אמא. אמא, איציק, אמא. אמא, בטן. כן? הרישיון שלי של הרכב אצלך. את יכולה לנסוע, זה בסדר. סבבה, אבל הרישיון, אני צריכה אותו, הוא נשאר אצלך באוטו. שחרר את זה אבל. אתה יכול לשחרר טיפה את החלון? כן.